שלום לכולם וברוכים הבאים לאקדמיה של אגס קונספט. היום אנחנו בעצם נעשה הדרכה בנושא של מזותרפיה, אבל רגע לפני שמתחילים אני רוצה לספר לכם על האקדמיה של אגס קונספט. האקדמיה של אגס קונספט באונליין מאפשרת לכם ללמוד ולהתקדם בקליניקה שלכם, לרכוש ידע בנושאים שונים, אם זה טכנולוגיה, חומרים פעילים, חומרים שבאמת יצליחו לקדם אתכם כקוסמטיקאיות ואת הקליניקות שלכם, על מנת שתגיעו לתוצאות טובות יותר ולהכנסות גדולות יותר. חשוב לי שתכירו את אגס קונספט, קיימת כבר מ-2008, חברה שמפתחת גם תכשירים וגם טכנולוגיה שעובדים בסינרגיה יחד. בעצם נותנת לכם את האפשרות להכיר טכנולוגיות וחומרים פעילים ולדעת איך לשלב אותם בצורה הנכונה והבטוחה ביותר.